איריס, נשמע לך אסור, זה בערך. הוא היה אוהב אותי כשהקטן. אני לא יודע, היום הוא... בגלל שהוא נעסק, זה מה אני אעשה? הוא צודק, עבודה זה עבודה, כפרה זה פרנסה. כן, פרנסה, אני מבין. אבל לפעמים הוא פוגע. מה עם היוונית? לפעמים כפרה הוא פוגע. אני יודע. אני אומר לו, ססי, אל תתנהג ככה. מה עם היוונית? ססי, אל תשכח, אנחנו תושבי המקום, אתה לא יכול לפגוע בשביל שבן אדם זר בא וקנה ממך פתאום איזה משהו ב-35, אני שותה אצלך כל יום. ה-20 ב-30 שקל זה יותר מהזר הזה שבא, קנה ממך. בסדר. אבסיגיניס, hasta quiernos. איפה מנחם? השיר השני של היוונית. Presenta secretos, es llamen amores, a plequitaros el amenamentos. Opa! וואלה בשביל מזל. תעשי משהו. קפרטוס, תתרשם מהר. אופלה בין הקרטוס. אתה רואה אצלנו הכל החוויות. מה, הם יבוא, השני מה לקוחות של שרתון עושים? יאללה, שרתון כמה. כמה זמן אתה מעשן שרתון? הרבה שנים. כמה? מגיל 16. וואי וואי! אני בן 57 עוד מעט. כמה זמן? 40 שנה. זה לא היה שרתון. היה כפרה. היה אסקורט. היה הרחבות האלה של 10 פה ו10 פה, קופסה רחבה. יותר קטנות. אני עשן סיגרה. אם אני אמות בגלל הסיגרה, אבל לא רוצה שרשום עליה, אתה מבין? זה לא מתאים. מה יהיה רשום ראובן? לא, לא רשומו. תעשה לו מדבקה בין... הסיגרות תעשו לך ככה וככה וככה. מה אני צריך לראות את החפה? לא, לא. אבל תרקוד, תרקוד, תרקוד. תרקוד, אתה תרקוד, תרקוד. תראה מה הוא עושה. תרקוד. אתה יודע מה? אמא שלי הייתה קונה לי. סוף איך אומר? כן, כפרה, יש לו משרד. איפה תחנה מרכזית? יופי, יש לו משרד שם. הוא אחראי על ההגירה. כן? אל תדביק את זה על הקופסה. הקופסה של ראובן תדביק. הוא שולח, אתה יודע. בגלל זה הם פועלים זרים פה. לא, לא, לא. תראה, זה התפקיד שלו. ככה ראובן? מה? הוא עושה לך מדבקה מיוחדת. למה? כן, אחי.